פרופסור ז'אן אשכנזי חזר בקיץ האחרון לרומניה כדי לסגור מעגל. הוא בא לתבוע את המדינה שגזלה ממנו, לא רק את רכושו, אלא גם את כבודו. כדי שתהיה איש שווה לכל נוצרי, מוסלמי או דת אחרת בא על כדור הארץ, אתה צריך להיות בעל מדינה, בעל שפה ובעל דגל. ואם מי שלא מבין את זה, אז מגיע לו לחיות ולהרגיש מה שעבר עליי עד שהצלחתי בגיל 42 לעלות ארצה. לפני הרבה שנים חי ז'אן אשכנזי ברומניה הקומוניסטית. המדינה האידיאלית שבה כולם שווים וזכאים להיות מאושרים. אבל הוא היה יהודי. בכיתה ט' כש70 קולגים נוצרים החזיקו אותי בידיים וברגליים ופתחו לי את המכנסיים כדי שכל הקולגים יראו איך עבר מין נמול נראה אצל יהודי. דוקטור אשכנזי היה אחד מכ500,000 יהודים שרצו לצאת מרומניה הקומוניסטית, אבל המשטר סגר עליהם את מסך הברזל. איך, בכל זאת, נחלצו כ500,000 יהודים מרומניה? בבניין הזה התגלה הסוד. בארכיון הסיקוריטטה, המשטרה החשאית הרומנית, נמצאו מסמכים המספרים כיצד קנתה מדינת ישראל יהודים בחסד, בהרבה כסף. A fost una dintre cele mai secrete operațiuni derulate de securitatea din România. הגיעו להבנה, חבל שאי אפשר לדבר במרכאות, של יהודים תמורת. ואני בכוונה לא מוסיף מה תמורה, מפני שלא תמיד התמורה הייתה כספית. גם דוקטור ז'אן אשכנזי רצה לעלות לישראל. הוא היה נוירולוג צעיר בבית החולים מספר 9 בבוקרשט, נשוי ואב לתינוק, שהגישה משפחתו בקשה לצאת מרומניה. בן אדם שמבקש לעזוב מדינה שרוצה דברים כאלו, מרקסיזם-לניניזם, דווקא לצאת למדינת עוינת, אויבת, שהיא נלחמת נגדם, זה היה בגידה. תגובת המשטר הייתה מהירה וכואבת. לא רק שבקשתו סורבה, אלא הוא גם פוטר מבית החולים, ולא הורשה עוד להיות רופא בבוקרשט. רק הוריו הפנסיונרים הורשו לעלות לישראל. סילקו אותי מעבודה, השאירו אותי עם ילד ואישה, בלי משכורת, בלי אמצעים. זה היה קשה, לא ידעתי איך אני אשיג את הלחם לאשתי ולבני. כאלו, הייתי מוכר הרבה, כאלו. במצוקתו נאלץ ז'אן, הרופא הצעיר, להתפרנס ממכירת חפצים בשוק הפשפשים של בוקרשט. הייתי מוכר על סכומים, על כל דם, על כל סכום. רק למכור. בעוד חלומו של ז'אן לעלות לישראל הולך ומתרחק. היו יהודים שהצליחו לעלות לישראל bederech מסתורית. דרך שמתפרסמת כאן לראשונה. Această poveste pe care vă spun acum este cel puțin, din câte știu eu, spusă în premieră public. Când România își dorea foarte mult să aducă în țară o rasă foarte rară de porci. Era vorba de Landrace din Danemarca. Securitatea a intrat în contact cu un avocat din Anglia, din Londra, pe nume Harry Jacober, care le-a promis românilor că pot să facă rost de câteva flacoane cu spermă a acestui porc pentru a face inseminare în România. הדיל היה חזירים תמורת יהודים.
את שכר החליפין הזה יזם וארגן יעקובר. הוא שילם לרומנים בגזע משובח של חזירים, וקיבל בתמורה אישורי יציאה ליהודים. דמי התיווך המופקעים שדרש מהמבקשים לעלות לארץ הרגיזו את מדינת ישראל. וכאן נאמר לו ברורות, אם אתה לא תפסיק עם זה, כי אתה מפריע לעלייה, יש לך עסק קטן. יעקובר התעשר מקניית יהודי רומניה, ועל כן סירב להפסיק את פעילותו. מדינת ישראל שלחה את שייקה דן לתת לו הצעה שאי אפשר לסרב לה. שייקה נסע ללונדון, פגש אותו ואמר לו, תראה, אתה מפריע. אם אתה לא חדל מזה, התמזה קרובה. שייקה דן, שעצר את יעקובר, עתיד להיות הגורם המרכזי שבזכותו יעלו כ500,000 יהודים לישראל. אבל דוקטור ז'אן אשכנזי היה מקרה מיוחד. אחרי 9 חודשים של רוכלות בשוק, מצא ז'אן עבודה ברפואה, בעיירת הנופש פרדיאל בערי הקרפטים. כאן תחזור אליו מחדש זהותו, רופא. 8 שנים עבד ז'אן במרפאה הזאת. יום אחד הגיע לטיפול עיקרה חירשת. ז'אן מגלה בתוך אוזנה ממצא מפתיע. עשיתי את הזריקה בכוח ויצא פקק. אני זוכר אותו עם זבוב ירוק בפנים, ופתאום שאלתי אותה, את שומעת? וראיתי במבט שלך, שהמבט שלה משתנה, היא יוצאת החוצה לבמה וצועקת, אני שומעת, רצה מחוץ לבניין ומתחילה לצעוק לעוד קרקרה שהייתה שם, זה רופא פלא, הוא הזיל לי, אני שומעת, רופא פלא. השמועה על רופא הפלא התגלגלה בין כל הכפרים באזור, עד שהגיע לאוזניו של אדם, שלימים ישנה את גורלו של ז'אן. יום אחד דופקים לי בדלת 2 אנשים עם פנים קשוחות גבוהים, אז אמרו, בבקשה, תיכנס לאוטו. אז הכניסו אותי לאוטו, הגענו תוך כמה דקות לטימישו דה ז'וס. מצאתי את עצמי מול שער שנפתח, נכנסתי לטרקלין, ובפנים מצאתי את עצמי מול נשיא מדינת רומניה, ראש הממשלה, ראש המפלגה הקומוניסטית. האיש מספר 1, הבחנתי בפנים שלו את הדאגה. על הספה הייתה שוכבת ביתו המועדפת, ללא הכרה. ראיתי שהאישונים שווים, אז לקחתי את 2 האצבעות והתחלתי ללחוץ בבטן, באזור השחלות. לחצתי, עד שפתאום הכאב גרם לה לפתוח את העיניים. את כל ההצגה הזאת עשתה ליקה דז' כדי להפעיל לחץ על אביה, שליט הכל יכול ברומניה, גיאורגיה גיאורגיו דז'. היא התאהבה בגבר נשוי ורצתה אותו לעצמה. לימים הפכה לשחקנית קולנוע. מאושר שהרופא היהודי הקים לתחייה את ביתו, העניק שליט רומניה לז'אן את חסותו, ומד לחץ דם תוצרת חוץ. טוב, עברו 40 שנה, אז זה ברור למה הוא נראה ככה, הגומי, אבל אז זה היה משהו יוצא. אף אחד מהרופאים שראו אותי עם זה ביד לא ידעו מי אני, מה זה ואיך זה יכול להיות. התורים לפני מרפאתו של ז'אן התארכו, והקולגות נתקפו קנאה קשה. זה היה החדר של המנהל, היה החדר של דוקטור רישקה. בייחוד הרגיז העניין את דוקטור רישקה, מהמרפאה הסמוכה הריקה מחולים. רישקה רקח עלילת דם. הוא שלח מכתב למפקדת הסיקוריטטה, שבו הוא מאשים את ז'אן בהזרקת מנות כפולות של חיסון פוליו, בזדון. למחרת בא קצין סקוריטטה סטנסקו,
אצלי במרפאה, פתח את הדלת ושאל אותי, תגיד אסקינזה, מה עשו לך ילדי רומניה שאתה רוצה להרוג אותם? אז על המקום הבנתי שמשהו מתרחש פה ושאני בסכנת חיים. הסקוריטטה הייתה הבולשת האכזרית ביותר בהיסטוריה של משטרות חשאיות. מי שנפל בידיהם עבר 7 מדורי גיהינום. החקירות היו ברבריות. מתוך 184 מנהיגים ופעילים ציונים שנאסרו בגלל ציונות, 4 מתו תוך כדי חקירה. ז'אן הנואש פונה אל האיש היחיד ברומניה שיכול לעזור לו. הוא מצליח ליצור קשר עם הנשיא גיאורגיו דז', והנשיא פוקד על מזכיר המפלגה לחלץ את ז'אן מזרועותיה של הסקוריטטה. הסוכן סטנסקו מזומן לבירור. הוא אמר, אתה סטנסקו? לא שמענו שום תשובה, והוא המשיך. שהשם שלך יעלה מעל פני האדמה, אני לא רוצה לשמוע את השם הזה. מצאת את מי לחקור? אז האיש שאל אותי, מה אתה רוצה שנעשה לדוקטור רישקה? אז חשבתי טוב, ואמרתי לו שהוא יבוא לבקש סליחה ממני. זה הכל מה שאני רוצה. ב-1965 איבד ז'אן את פטרונו. גופתו של גיאורגיו דז' נטמנה במאוזוליאום על גבעה רמה. אחרי נפילת הקומוניזם ב-1989 הועברה הגופה לקבר צנוע ונחבא. הייתי מודע שהתפקיד שלו בהיסטוריה והתפקיד שלו כרודן של דיקטטורה קומוניסטית הוא היה תפקיד שלילי. אבל את הדקת דומייה שעמדתי בקבר שלו, זה היה חובת מצפוני להודות לו שהוא בעצם הציל את חיי. ניקולאי צ'אוצ'סקו מחליף את גיאורגיו דז' בתפקיד מנהיג רומניה. Închina întreaga noastră viață cauzei fericirii poporului, ridicării patriei pe culmele socialismului și comunismului. הוא ייזכר כמנהיג המטורף ביותר בתולדות המדינה. בתקופתו גם עולה מחיר היהודים. După ce Nicolae Ceaușescu a preluat puterea Partidului Comunist Român, el a realizat ce sursă uriașă de bani pot fi evreii români, care erau, practic, care au fost transformați într-o marfă de regimul său și care au fost scoși la vânzare. מדינת ישראל שילמה לרומנים סכומים עצומים כדי להעלות יהודים לישראל. שי קדן היה נוסע לאירופה עם מזוודות מלאות דולרים. הוא פדה את היהודים בכמה דרכים, גם בהברחות, הברחת יהודים, גם בתשלומים. משרד החוץ בהתחלה לא ככה אהבו את זה, אבל שמדברים על זה. אבל הרומנים דרשו על כל יהודי שיוצא דמי ההשכלה שלו, כמה אלפים דולרים. חינכנו את האיש, הוא למד פה, קיבל רפואה. אנחנו היינו צריכים לשלם בכדי לעלות, בכדי להביא יהודי, כל מחיר היה שווה. הרומנים לא קיבלו אף פעם צ'קים, רק כסף קש. אני ראיתי צ'ק, אני לא ראיתי מזוודות מלאות דולרים. אני ראיתי צ'ק של בנק הפועלים. פעם אחת שי קדן הגיע עם מזוודה עם $1,000,000 לשוויץ ומסר את זה לגנרל רומני ששכח את המזוודה במלון. והשוויצרים מצאו את זה. כתוצאה מזה היה משבר די רציני בין ממשלת ישראל וממשלת שוויץ. השוויצרים מסרו את המזוודה חזרה לגנרל מרקו, כי אחרת אם הוא היה מגיע הביתה, עמוד התלייה היה מוכן לו.
במאי 1972 נסעה גולדה מאיר לפגוש את נשיא רומניה ניקולאי צ'אוצ'סקו. בכיסה הייתה רשימה סודית של מסורבי עלייה. מה שלא ידע ז'אן הוא כי אביו ביקש בחשאי מגולדה להכניס לרשימת בקשות היציאה גם את שמו של בנו. אני עברתי פה, ולהפתעתי הגדולה אני רואה כאן על יד דגל רומניה, דגל ישראל. לא בא לי להאמין. ואומרים לי גולדה מאיר פה, היא בשיחה עם ניקולאי צ'אושסקו. אז הייתי מסתכל לדגל כשהייתי מרחוק וכשהסתובבתי ככה, שלא ישימו לב למשהו, זה היה פחד מוות מהסקוריטט. פרופסור אשכנזי, סיכוייו ליציאה שאפו לאפס. הוא הופיע באחת הרשימות כדוגמה של מקרים שנדחים כל הזמן. Motivul pentru care Jean Ashkenazi a avut un preț special este pentru că el era un caz special. Nu era un titrat, nu era o persoană doar cu o diplomă. El era un foarte bun specialist. צ'אוצ'סקו אומנם נאות לבקשתה של גולדה, אבל תמורת החופש היה ז'אן צריך לשלם מחיר יקר. הוא קיבל הוראה להגיע למלון המפואר הטנה פלאס, לסדרת פגישות עם אנשי הסיקוריטטה. אחד המלצרים של המקום הזה, שהיה מוקד של הסקוריטטה ידוע, היה מופיע, שואל את כל אחד מה הוא היה רוצה, והיו מזמינים בשפע, והיו מביאים, וקוויאר וסלמון וכל מיני דברים, והיו אוכלים, ואז היו מספרים לי שאני מקרה מאוד קשה, והיו קמים והולכים, ואז אני הייתי קם בוודאי בנימוס רב ואומר שלום, ואיך שהם היו הולכים, אז המלצר היה מופיע, ואני הייתי עושה את התנועה הזאת הידועה מאוד, והייתי מוציא והייתי מתחיל 1, 2, 3, והיו סכומים רציניים, הייתי משלם והיו הולכים. אבל הסלמון והקוויאר היו רק המנה הראשונה. יום אחד נקרא ז'אן למשרדי הנוטריון של עיריית בוקרשט. כאן מאלץ אותו קולונל סילביו שרבנוי לחתום על חוזה שלפיו ז'אן מוכר לו כביכול את הדירה. בפועל לא רק שלא קיבל כל תמורה בעבור הדירה, אלא אף נאלץ לממן את מס הקנייה בסכום עתק. כל מה שהרווחתי במו ידיי בתוך רופא צעיר משך 20 שנה חתמתי שמכרתי וקיבלתי את הכסף רק כדי לצאת. דוקטור אשכנזי היה קורבן למבצע פרגריני שהמציאו הרומנים. משרד הפנים של רומניה חיפש עוד דרך לשים את ידו על נכסים של אזרחים שרוצים להגר. בעצם זאת הייתה סחיטה. הרעיון היה שרק אם תיתן את רכושך למדינה, רק אז תוכל לקבל דרכון ולצאת מרומניה. אני גרתי בקומה השישית, בדירה 20, בבניין הזה שקוטרוצ'ן 5-7, זה היה מגרש, השתתפתי בבנייה שלו, שדדו אותי, לקחו לי את זה, והנה בא מישהו. אלו מקומה שב מעליי, הם מסתכלים כל הזמן מה אנחנו עושים. אבל סילביו שרבנוי לא הסתפק בדירה וברכוש של ז'אן, אלא סחט ממנו עוד $10,000. אחרי שבועיים באים עם אחותה מחיפה, כל אחד עם $5,000 בתחתונים, בגלל שהיה אסור אז להוציא יותר $3,000 מישראל. גם מדינת ישראל שילמה תמורת משפחת אשכנזי. $8,000 בעבור ז'אן, $5,000 בעבור אשתו, ו$3,000 בעבור בנו. בארכיון הסיקוריטטה יש מיליון תיקים של אזרחים שהיו נתונים במעקב של המשטר. 10 שנים אחרי נפילת המשטר הקומוניסטי נפתחו דלתותיו לפני הציבור.
s-au consumat mari drame în sălile de studiu ale arhivelor, pentru că au fost oameni care au descoperit că cei mai buni prieteni ai lor i-au turnat, practic i-au trădat și au povestit securității episoade foarte personale din viețile lor. כאשר ז'אן פותח את תיקו האישי מספר 148074, הוא מגלה שכל המחקרים המדעיים שחשב כי הוא שולח לחול לא הגיעו ליעדם. איזה השפלה הרגשתי אז, כשאפילו לא קיבלתי תשובה שהעבודות מחקר שלי אינם טובות ואינם, לא מגיע להם להתפרסם בכתבי עת מדעיים. הם היו פה בתיק, אף אחד לא שלח אותם, לא שלחו אותם אף פעם. יתר על כן, אני מצאתי בתיק את המכתב של קצין גבוה בסקוריטטה. הם מבקשים שימצאו במעבדות של ריגול באיזה קוד אני מוסר לארצות נגד המהפכה של הדיקטטורה הפרולטרית את הסודות של מדינת רומניה. נשבעתי אז שאם יהיה לי הזדמנות אי פעם, אני אנקום בזה שאני אתבע אותם כדי להביא לעולם את האמת על הצורה שהם היו יכולים להשפיל את האנשים. ז'אן ניסה לתבוע את רכושו שנגזל, אך לא הצליח להוכיח זאת בבית המשפט. פריצת דרך התרחשה בעת האחרונה, כאשר התברר שסילביו שרבנוי, האיש שגזל ממנו את הדירה, הסתתר למעשה מאחורי שם בדוי. I had the luck, absolutely incredible luck, to find Mr. Ashkenazi's file. I mean, it's actually the file of his house. It's a story about the rapture of his house by the Securitate. Este incontestabil că acel apartament a fost preluat pe baza aprobării ministrului de interne al României de la acea vreme, că a devenit casă conspirativă folosită pentru securitate, că apoi a fost trecută într-un fond al Primăriei Municipiului București și a ajuns în proprietatea unui cetățean care, la fel, incontestabil, a fost membru al securității române. במסמכי הארכיון התגלה שהאיש שחי בדירה שנגזלה מז'אן הוא איש הסקוריטטה שנשלח בחיסוי דיפלומטי למשימות חיסול בארצות הברית. האיש הזה מתגורר בה עד היום. הוא חי בכבוד תחת הכיסוי של בית המשפט הרומני הנוכחי, העכשווי, הדמוקרטי, בבית שנשדד ממני. אחד על יד השני, אחד תרים את הידיים. יותר מ-50 שנה חלפו מאז ביקש ז'אן בפעם הראשונה לעלות לישראל. כיום הוא פרופסור בכיר לנוירולוגיה. הוא פרסם 8 ספרים בענייני רפואה וספר אוטוביוגרפי אחד. מכל הפעמים שנאלץ לכרוע ברך, הייתה פעם אחת שבה עשה זאת בשמחה. שמעתי ברמקול שהגענו ללוד, ירדתי מהמטוס, אני זוכר כמו עכשיו, נפלתי על האדמה ובכל כוחותיי נשקתי את אדמת הארץ כשפתי החווה. I have the sum that Israel paid to Romania during 1970 and 1975, and the total was $54.4 million. רוב היהודים שעלו מרומניה אינם יודעים כלל שמדינת ישראל שילמה מאות מיליוני דולרים כדי לקנות את חירותם.